סבתא ג'ניה שלי, החמודה, שתהיה בריאה. שכשהייתי קטנה, בביתה בחדרה, בביתם של סבא וסבתא, בחצר, בגינה, היינו, זה, זה, זה כאילו לא בדיוק שיר ערס, כי זה כזה, עוד, עוד לא במיטה, אבל זה היה תמיד כבר אחרי ארוחת ערב, וזה יא ירח. יא ירח, יא ירח, מה עשית? בלבלת בת ובן. אמא שלי לא ממש שרה לי, אבל הייתה מספרת סיפורים. ואני שרה לילדים שלי, במיוחד כשהם לא רוצים להירדם או כשקשה להם להירדם, אני שרה לגור, לקטנצ'יק שלנו, אני שרה לו... לילה טוב, לילה טוב, לילה טוב לקטני, כזה.